Dort war es nicht wieder. טוב, אם אנחנו רוצים לקחת הפסקה קצרה, רק של פעם אחת, מסדר, הסדר הקבוע שאנחנו עושים על סוף השמחות, ואני רוצה קצת לדבר על ענייני תשעה באב. אז זה הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו היום. דברים עצובים. סוגיה שאנחנו הולכים להתעסק בה היום, רבותיי, סוגיה שקשורה לתשעה באב, הלכותן תורה בתשעה באב, הגדרים של הלכות תלמוד תורה, וגם נתעסק קצת בענייני אבלות. אבל קודם כל אנחנו צריכים לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה למעלה, לכאורה אנחנו צריכים לעשות גם כאן למטה, ואנחנו מוצאים מאמרים רבים בחז"ל, בתלמוד, בשני התלמודים, בבלי וירושלמי, גם במדרשים, ובפרט בזוהר, בעשרות מקומות, בלי גוזמה, עשרות מקומות, שהקדוש ברוך הוא מצר ובוכה על חורבן בית המקדש ועל גלות ישראל והשכינה, ולכן אנחנו צריכים להיות דומים מעין עצבות של מעלה גם לעשות למטה. וכמו שאני ערכתי הרבה בשו"ת שלי בחלק ב' סימן ל"א, ושם אני כתבתי באריכות שיש מצווה להידמות לקדוש ברוך הוא. המקור של זה פעמיים בש"ס, סוטה י"ד, שבת קל"ג, גמרא אומרת, מהו רחום, תהיה רחום, מהו חנון, תהיה אתה חנון, זה למדנו בשבת קל"ג, בסוטה י"ד אנחנו לומדים, מהו קובר מתים, תקבור מתים, מהו מנחם אבלים, תנחם אבלים. לעניין המידות זה במסכת שבת, ולעניין המעשים זה במסכת סוטה, ואנחנו צריכים להידבק במידותיו ובמעשיו של הבורא ברוך הוא, ואם הוא עצמו בכבודו בוכה על הבית שלו, כל שכן אנחנו שאנחנו צריכים לבכות על הבית שלו. אם הוא אבל וחפוי ראש על עצם גלות ישראל והשכינה ממקומה, גם אנחנו צריכים להיות עצובים מעין עצבות של מעלה. ולכן הגמרא לומדת במסכת ברכות במאמר הראשון, המאמר הגדתי הראשון בש"ס, דף ג' עמוד א' במסכת ברכות, הגמרא לומדת שמה שלוש, התניא, רבי אליעזר אומר שלוש משמרות, אלא הלילה והכל נשמע ונשמע משה הקדוש ברוך הוא ושועק האמיר שנאמר אדוני ממרון וישועה. ישאג וממעון קודשו יתן קולו שעוג ישאג על נדבהו וכו'. אז סוף סוף אנחנו לומדים שלוש שאיגות. השם ממרום ישאג וממעון קולו יתן קולו שעוג ישאג. יש פה שלוש שאיגות על שלוש משמרות שיש בלילה. לילה רמז לגלות, ליני הלילה, ליני הלילה כתוב אצל רות, פרק ג' פסוק י"ג, כמו אצל רות, ליני הלילה, ליני עד כנסת ישראל שנמצאת בגלות שנמשלה ללילה. ולכן אנחנו צריכים להישאר כאן בלילה בגלות הזאת, והקדוש ברוך הוא יושב ושואג כמו ארי. כך מובא גם בזוהר ויקל גוף צדיקי, זוהר ויתחן אנש עין, ושלוש פעמים בזוהר חדש, דף י"א, דף כ"ג ודף ק"ז. מה שהיה תימה בעיניי כשלמדתי את המאמר בפעם הראשון. פעם ראשונה שלמדתי את המאמר היה לפני למעלה מ-10 שנים, והיה תימה גדולה. מה פתאום שהקדוש ברוך הוא יושב ושואג כארי, יושב? הרי למדנו בחגיגה, הגמרא אומרת שם, אין ישיבה בעליונים, אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא יושב, שר מ"ט ישב שם ונתנו לשר מ"ט רשות לשבת כדי לכתוב את זכויותיהם של ישראל. הכל משלים לרמוז שיש המון זכויות לישראל, אז המלאך התעייף, אז נתנו לו רשות לשבת. לא שבאמת הוא צריך לשבת, ולא שהוא מתעייף, ולא שכלום, אבל הכל משלים לרמוז עד כמה זכויות יש לעם ישראל, אז נתנו לו רשות לשבת. מה פתאום שהקדוש ברוך הוא יושב ושואל כארי, יושב? אין ישיבה למעלה, הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, זה הרי מגוחך, יושב. אז אני אמרתי, אולי הרעיון כאן לרמוז עוד הפעם בדרך משל כמה צער יש להקדוש ברוך הוא בגלות, הוא לא מעביר את זה. זה לא, הוא לא מעביר את הצער מעליו, אלא מתיישב בו, יושב ומצטער ובוכה ומתבונן בכל הגלות ובכל העבירות של ישראל. ולכן אולי זה הטעם יושב לרמוז על עצם זה שהוא מתיישב בצער הזה, זה צער חמור, צער עמוק. אולי זה הטעם של יושב. טעם אחר אמרתי, לפי מה שכתוב בזוהר ויצק, ק"ט עמוד ב'. הזוהר שם כותב, כשגלו עם ישראל, לקח הקדוש ברוך הוא קוצים ודרדרים, שם על כיסאו וישב עליהם, להשתתף בצער של ישראל.
מעניין מאוד עוד הפעם, משלים, הכל משלים והכל דוגמאות, לרמות שהקדוש ברוך הוא מצטער איתנו בצער הגלות, הוא לא עזב אותנו ומניח אותנו פה לגורלנו, אלא גם הוא מצטער, איך אומרת הגמרא בתענית דף ה', אתה הקדוש בקרבך הקדוש ולא עבור בעיר, לא ייכנס לירושלים של מעלה עד שיכנסו ישראל לירושלים של מטה. מלמד שגם הוא מצטער, גם לא יש גלות, גם לא יש חורבן כביכול. ולכן כל הרעיון כאן, אם הקדוש ברוך הוא לקח קוצים ושם על הכיסא ויושב עליו, אולי לזה רצתה הגמרא בברכות לרמוז שהוא יושב ושועק הארי, הוא יושב על אותם קוצים שהוא שם על הכיסא שלו, שנזכר בזוהר ויצק ונ"ט, אולי זה הטעם של יושב. בזוהר ויחיד יש למד א', הזוהר כותב שהוא לא רק יושב אלא גם בועט ברקיע. וזה לכאורה דבר תמוה מאוד, שהזוהר כותב שהקדוש ברוך הוא מצער הגלות והשכינה הוא בועט ברקיע. אז אני כבר כתבתי בחידושים שלי על הש"ס, מסכת עירובין, בדף מ"ג, מה פתאום ברוריה בעטה באותו תלמיד שגרס בנחישה? מי התיר לה? אז הוא גרס בנחישה, מה את בועטת? זה לא יכולה לדבר? ועוד את בועטת? ועוד תלמיד חכם את בועטת? ומה אם לא תקר לאיך? אז באמת יש בזה הרבה הרבה ביאורים שנתתי, אבל אני חושב שהביאור הכי מניח את הדעת מה שהבאתי מהרמק בזוהר ויחיד. והרמק כותב שהרבה פעמים אמירה היא נקראת בלשון בעיטה, כשאני נותן לך מוסר, אז זה כאילו אני בועט בך. לא באמת בעטתי בפועל, אלא נתתי מילות מוסר, והמילות מוסר הקימו אותך מהמיטה יותר מוקדם בבוקר. ולכן לפעמים המילים נדרשות בלשון בעיטה, הרי מה בעיטה עושה? נותנת לך סתירת לחי, וגם, אולי לא כל כך לחי, אבל נותנת לך סתירה, מקימה אותך, מעודדת אותך, וגם אותו רעיון, גם מילות מוסר רוצות את אותו רעיון. הקדוש ברוך הוא בועט מה שברוריה בעתה, היא כוונה, נתנה מוסר לאותו תלמיד, ולכן זה נקרא בעיטה. זה דוחק, אבל זה הרבה יותר מתיישב מאשר להגיד שהיא בעתה. הקדוש ברוך הוא בועט ברקיע, הכוונה שהוא מושך שפע לאותו רקיע וגורם לרקיע להזדעזע. הכל רומז על אותו עניין שאין סדר בגלות. גלות פירושה, פירושו המילולי זה כאוס, חוסר סדר. גאולה זה סדר, גלות זה כאוס. זה הטעם יום שנחרב בית המקדש, נפסקה חומת ברזל בין ישראל לבין אבינו שבשמיים, ברזל ראשי תיבות בלעה, רחל, זלפה, לאה, השפחות לפני הדברות, בלעה לפני רחל וזלפה לפני לאה, ולכאורה זה כאוס. זה לא ככה צריך להיות שהקליפה לפני עם ישראל, שאומות העולם לפני עם ישראל, אלא עם ישראל הם האליטה, הם צריכים להיות קודם. כל הרעיון של גלות זה כאוס, זה בעיה, זה בלגן, זה חוסר סדר, ולכן גם כאן הקדוש ברוך הוא בועט ברקיע, זוהר ויחיד יש למד א', בזוהר חדש סתם חטא אני ראיתי שכותב הזוהר שהוא בועט ברקיע שנקרא ערבות. מי שלמד חגיגה י"ב יודע שזה הרקיע הכי עליון, הרקיע שהקדוש ברוך הוא נמצא בו כביכול, בועט ברקיע הזה, לא בכל רקיע אלא דווקא בזה, אבל בזוהר שמות בדף חטא אני ראיתי שהזוהר כותב שהקדוש ברוך הוא בצער שלו בועט בשין צדיק רקיעים, מה שאומר 390 רקיעים, 390 רקיעים, לא רק לערבות, כמו שכותב הדור החדש סמכת, אלא שימצא לקרקיעים. המתוק מדבש מפרש שם במקום, שימצא לקרקיעים, שימצא לגילטריה השכינה, לרמוז לך שסוף סוף גם השכינה בוכה ומייללת באותה שעה. אז הנה המקור הראשון שמצאינו בש"ס, ג' עמוד א' מסכת ברכות, אבל חוץ מזה למדנו גם בחגיגת דף ה' עמוד א', אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא בוכה על החורבן, ואם לא תשמעוה במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. מה זה מפני גאווה? מפני גאוותן של ישראל שנסתלקה מהם וניתנה לאומות העולם עוד הפעם, אותו רעיון של חוסר סדר. עם ישראל הם האליטה, עם ישראל הם העיקר של העולם. היינו צריכים להיות קצינים, היינו צריכים להיות ממלכת כהנים. איך יכול להיות שהעבדים השלובן פורקים מידם? איך יכול להיות שזרים יושבים בביתנו? איך יכול להיות שנוכרים ירשו את נחלתנו? אלא כל הרעיון בא לרמוז על כאוס ועל זה שהקדוש ברוך הוא בוכה בגלות, אותו רעיון, אותו רעיון. בברכות מ"ט עמוד א', בשעה שהקדוש ברוך הוא זוכר את עם ישראל בגלות, מוריד שתי דמעות לים הגדול, ומזה נהיה גואה. מה שמפרש, רעידת אדמה. אז אנחנו מוצאים כשיש רעידות אדמה, זה רק מראה שהקדוש ברוך הוא רועד למעלה ומרעיד את האדמה למעלה, ולכן כנגד זה האדמה למטה רועדת. זוהר שלח לך קופה עין א', וגם לדף קופה עין ב' כותב שהדמעות האלה יותר רותחות מכל אש שבעולם. כך כותב הזוהר, כל אש שבעולם. אז כל הרעיון עוד הפעם, הקדוש ברוך הוא לא יושב, והקדוש ברוך הוא לא באמת מורה, והקדוש ברוך הוא לא באמת מוריד דמעות. אלה דברים שהם קשורים לענייני הגוף,
הרי למה אני בוכה? אני בוכה כי משהו מתחדש לי, כי פתאום איזה צער מתחדש לי. הקדוש ברוך הוא לא מתחדש לו כלום. זה איזה ישות שאין לנו השגה בה, ואין לה שינוי, אין לה תמורה. לא שייך בישיבה כי אין לה גוף, לא שייך בדמעות כי אין לה גוף. כמובן, כל המאמרים האלה, אמה ודומיהם, רק באו לסבר את האוזן על הצער הקדוש שיש לה הקדוש ברוך הוא, ועל הצער העמוק שיש לו, שהוא משתתף בצער שלנו. בחגיגת הדבר, גם למדנו בגמרא בסנהדרין לקופה, שהקדוש ברוך הוא מצטער בצער של ישראל, כשאדם ישראל בצער, שכינה מה אומרת? קלני מזרועי, קלני מראשי, מלמד שכאילו השכינה סובלת יחד איתו. ולכן אנחנו מרבים במאמרים כאלה, ואני לא רוצה להאריך יותר מזה, אבל סוף סוף מרבים במאמרים כאלה בש"ס, בשתי התלמודים, בבלי וירושלמי, במדרשים ובזוהר, להראות צער ועומק הצער שיש להקדוש ברוך הוא בגלות, בחורבן בית המקדש ובעם ישראל שלא נמצאים במקומם. אז עד כאן החלק הזה, קצת דברי פתיחה, ועכשיו אני רוצה לגעת בקצרה, האם חיוב האבלות על ירושלים ועל חורבן הוא דווקא ממישהו בעל מדרגה, אולי דווקא אדם שהוא רב, או תלמיד חכם, או יושב בישיבה, או זקן, שהוא דווקא התאבל, או שמה זה חיוב בכולל על כל עם ישראל. שוב מרכבות הרדמן חלק בצימן ב'. שם הערכתי בזה. היום עברתי עוד פעם על כל תשובה שמה וכתבתי אותה מחדש, ואת כל שוט חלק ב' כתבתי מחדש. בימים האלה בדיוק אני עובד על כל שוט חלק ב' מהדורה שנייה, כי כבר אזלה כמעט המהדורה הראשונה, ואני כותב את כל השוט עוד פעם מחדש, והתחדשו לי הרבה דברים שלא התחדשו לי אז. אז אני לא רוצה להיכנס לעניין תיקון חצות עכשיו, כי זה שיעור שעשיתי כבר לפני שנתיים או שלוש כאן במקום הקדוש הזה בבית כנסת תפארת ירושלים של הדת היזדים בשכונת הבוחרים, כבר דיברנו בזה. אבל סוף סוף אני רק רוצה לגעת באיזה נקודה חשובה ששם נשאלתי האם תלמידי חכמים גם הם צריכים לשבת על הרצפה, גם הם צריכים לבכות, גם הם צריכים להתאבל, או שמה זה דווקא לדלת העם שלא יודעים ללמוד תורה. אז אם הם לא יודעים ללמוד תורה, הדרך שלהם לתת כוח לשכינה זה באבל, זה בדמעות, זה בקינות, אבל תלמידי חכמים שהדרך שלהם לתת כוח לשכינה זה על ידי תורה, אולי קינות ובחיות ותחינות לא שייך אצלהם. בקיצור, כל אחד ייתן לשכינה משהו מסוגל. הקטן לפי קוטנו והגדול לפי גודלו. אם הגדול יכול ללמוד תורה וככה הוא מזרים שפע לשכינה שילמד תורה, ואם הקטן לא יכול ללמוד תורה, אז על ידי בחייה ותפילה ותחינה ודמעות וקינות ותחנונים, אז על ידי זה הוא יביא שפע לשכינה. או שמה לא, כולם חייבים לשבת ולבכות, כולם חייבים בתענית, כולם חייבים באבלות ירושלים. אז קודם כל רבותיי, אני רציתי לדקדק מהראש. הראש מתחילת מסכת ברכות, פרק א', סימן ב', ראש מדהים מאוד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. הראש כותב שם ככה, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג באותה שעה לשפוך שיח ותחנונים על חורבן בית המקדש. על איזה אותה שעה הוא מדבר? על הלילה. על זמן המשמרות. הרי ככה חז"ל מדברים שם. תניא אמר רבי אלעזר, שלוש משמרות, על הלילה, הכל משמר משמר, של הקדוש ברוך הוא שואלתרי, זה המאמר שפתחנו בו היום. ולפי זה, כותב הראש, כל המשמרות האלה, מתי צריך לבכות על חורבן ירושלים? שעת רצון, עת רצון, הערכתי הרבה בעניין עת רצון, שוב מרכבות הרגמן, חלק א' יורד היה סימן י' ג' עוד ח', ושם אני הערכתי הרבה בעניין עת רצון, יש עת של רצון ועת של אינה של רצון. כמו שדוד המלך אומר, ואני תפילתי לך השם, עת רצון. ואל יבוא בכל עת אל הקודש. יש עיתות של רצון, יש עיתות פחות של רצון. עת רצון גדולה לבקש על חורבן ירושלים, אז זוהר כותב, גם על חורבן הרוחניות שלך, גם על חורבן הבית הפרטי שלך, גם על חורבן הפרטי והאישי של כל אחד ואחד מאיתנו שהוא לא מצליח לבנות עצמו או שהוא בנה ונפל. עת רצון תמיד זה החלפת המשמרות. אנחנו מדברים כמובן על השמורות, על מחצות עד עלות השחר. לפי הקבלה, מיד בנקודת חצות אתה צריך להיות ער, לפני נקודת חצות קריאת שמע על המיטה, ואפילו אם אתה תהיה ער. בנקודת חצות מתחילים להגיד תיקון חצות, כי אז השכינה יורדת לעולם הבריאה ומאספת לניצוצות ונשמות שהן משורש נשמתה, ומנקודת חצות ומעלה דברי תורה. רק היום לא כולם מסוגלים לעשות את זה שבנקודת חצות הוא יהיה ער, בפרט שעכשיו חצות הוא די מאוחר, אני חושב 21,
ולכן משהו כזה, ולכן סוף סוף אנשים מעדיפים לקום מוקדם לנץ, יקומו שעה, חצי שעה לפני, עלות השחר, ואז לעשות את התיקון חצות, גם מותר. אבל סוף סוף, כל עוד, עוד לא עלה עלות השחר, ודאי אפשר לעשות תיקון חצות, הראש כותב, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה דואג ומצר. מהלשון הזאת, ראוי לכל ירא שמיים, הייתי אומר שזה דווקא בעל מדרגה. מישהו ירא שמיים, לא אדם שהוא פשוט מהשורה. עוד פעם, יש לפעמים תלמידי חכמים שהם לא ירא שמיים, ויש לפעמים אנשים בעלי בתים שהם ירא שמיים פי אלף מהתלמידי חכמים. אנחנו לא מסתכלים על הצבע של החולצה או על הסוג של הכובע, אנחנו מחפשים על הלב של הבן אדם. דווקא הוא ואף מסכת סנהדרין רחמנא ליבא באיה, הקדוש ברוך הוא מחפש את הלב של הבן אדם. אם הוא אדם שהוא ירא שמיים, ראוי לו לבכות. אבל אם הוא לא ירא שמיים, אולי הוא פטור. סוף סוף כתוב, הראש כותב, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג. אולי זה דווקא משום שהוא בעל מדרגה. להיות ירא שמיים בדור הזה זה לא כל כך פשוט. מה זה יראת שמיים? הרבה פעמים הזכרתי שאין רגע שהקדוש ברוך הוא אתה לא חושב עליו. מה הוא אומר עליי עכשיו? מה הוא אומר שאני מדבר יותר מדי זמן בפלאפון? שאני מדפדף יותר מדי זמן בעיתון? מה הוא אומר עליי? שאני אוכל יותר מדי זמן ומדבר עם האישה אחרי שחזר עם וואלקה בשיחה עם האישה ואשתו אמרו, קל וחומר ואשת חברו? מה הוא אומר עליי? שאני מטייל לי במקום שאני לומד תורה? או שאני לומד תורה, אבל אני לא לומד תורה באיכות או בהבנה או בהעמקה, אלא רק בהעברה בעלמה. זה יראת שמיים, שכל הזמן שיביתי השם לנגדי תמיד, כותב הרמ"א אור החיים סימן א', זה כלל גדול במעלות הצדיקים והקדושים. ולכן אדם שכל הזמן יראת השם מול פניו, כל הזמן הקדוש ברוך הוא מול עיניו, אחד כזה נקרא ירא שמיים, אולי דווקא אחד כזה צריך לבכות על חורבן בית המקדש. הלא הראש כתב, ראוי לכל ירא שמיים, דווקא ירא שמיים. אם זה היה נחלת הכלל, הוא היה צריך לכתוב, ראוי לכל בר ישראל, ראוי לכל יהודי, ראוי לכל מי שבישראל יכונה, הוא ראוי לו שיבכה. אבל ברגע שהוא מסייג את זה, הוא מסייג את הדברים, והוא כותב ראוי לכל ירא שמיים, משמע בין השורות, משמע מהדקות של הדקדוק שמדובר על בעל מדרגה. ראוי לכל ירא שמיים, מישהו ירא שמיים, מי שלא, לא, אבל מי שכן, כן. רציתי להביא ראייה, והראייה הרבה יותר חזקה מאשר מה שהראש כתב. גמרא בבא קמא דף נ"ט עמוד ב', הגמרא מביאה סיפור. הגמרא כותבת שמה, אליעזר זעירא, היה אחד קראו לו אליעזר זעירא. זעירא הוא היה מקטין את עצמו, הוא תמיד היה מבטן. אליעזר זעירא, עשה עם סניה מוחמי וקקה בשוק הדעדעה. היה לובש נעליים שחורות, שזה היה דבר תמוע, היום כולם הולכים עם נעליים שחורות. אבל אז ללכת עם נעליים שחורות זה היה, כן, זה היה משהו מאוד צורם, כאן נעליים שחורות, מה? אליעזר זעירא אבא כסאי מסאני אוחמי, היה לובש נעליים שחורות והיה הולך בשוקה של נעדיה, בשווקים של נעדיה. אשכחהו דברש גלותה, מצא אותו הרש גלותה, ואמר לה, מה יש נעליים מסאני? מה עכשיו פורים? מה זה הנעליים האלה? אמר להו, דקמה אבלינה ירושלים, אני מתאבל על ירושלים, אז שמתי נעליים שחורות, בית המקדש חרב, הבית שמם, שואלים לכו בו. אמרו לה, חשיבתי את הבולי על ירושלים? מה אתה, כזה אדם גדול וחשוב להתאבל על ירושלים? שאתה שם נעליים שחורות? סבור יהורה אבא עטוע וחבשוע. חשבו עליו, תראה את הגבסטן הזה, חוץ מכבודו. עטוע וחבשוע, הכניסו אותו לכלא. על מה? על מה? על זה ששם נעליים שחורות והרגיש את עצמו שהוא משהו. על זה שהרגיש את עצמו במשהו, שם אותו בבית הכלא, אמר להו גברה רבה ענה, אני כן משהו. מה זה יאורה? יאורה זה מישהו שהוא לא ראוי למדרגה, ובאמת הוא עושה את אותה מדרגה. אחד המעריף נכנס לבית הכנסת, העביר להם הלכות מהילדות יוסף בן מיכל הערבית. נכנס לבית הכנסת, אומר להם, אל תעמדו בשבילי, תשבו, הכל בסדר. מה תשבו? מי עמד בכלל בשבילך? זה נקרא יאורה. לא חשבנו בכלל לעמוד לך. אבל סוף סוף כאן אמר להם גברה רבה ענה, מותר היה לו להגיד את זה כדי שלא יהיה לו ביטול תורה, שלא יהיה לו ביטול תפילה, שלא יהיה לו ביטול מצוות, אולי יש תום לחכה, אולי יש תינוקות בבית, הוא היה חייב לגלות תלמיד חכם ענה, מסכת נדרים דף ס"ב, גם הגמרא מתירה. ולכן סוף סוף הוציאו אותו. מכאן למדנו שרק בעל מדרגה, אדם חשוב ראוי להתאבל על ירושלים. נכון? ככה מושמע מהסיפור הזה.
ומי חשב כולה הייתי תבול לי על ירושלים? האם אתה חשוב משהו בכלל כדי להתאבל על ירושלים? משמע מפשטות הדברים שרק מי שהוא אדם חשוב ראוי לו להתאבל על ירושלים, כמו הדקדוק שדקדקנו בראש, ראוי לכל ירא שמיים, משמע שדווקא משהו שהוא בעל מדרגה. ככה משמע מהראש, ככה משמע מפשטות הגמרא במסכת בבא קמא נ"ט עמוד ב', אבל הרשב"א, הרשב"א גם הוא היה מרבותינו הראשונים, והוא היה כמובן אחד מעמודי ההוראה לשאב לדורות, והרשב"א בביובים שלו על הש"ס, מסכת ברכות, הוא כותב שם, מה כחשית? שם הוא מדבר על עיקר המשמרות, מה הוא חשב? בהתחלת המשמרת, סוף המשמרת, כולכם מכירים את זה. נפקא מינה, הוא כותב, למה בכלל מספרים לי על המשמרות? שיש על ישראל להתאבל בלילה ולהפיל רינה ותחננים על חורבן בית המקדש. הוא לא כתב ירא שמיים. יש על ישראל. משמע, כל מי שהוא מישראל צריך לקום ולהפיל תחינה. ככה משמע לגמי הזוהר. זוהר ויגש רש"י עמוד א', עמוד ב', הזוהר כותב, איתלה לכל ברנש להתאבל לאימה ולתקף לאימה ובגין דקת אי יזדה כפה ואמה התחדה התחדה אי ובעדה דכתיב סיסו איתה בסוף כל המתבלים עליה. אז הזוהר כותב שיש לכל בן אדם, לכל ברנש, כל אדם, להתאב לאימה, להתאבל עם ירושלים ולפקוט עם השכינה, וכשהיא תזדקף, גם הוא יזדקף ביחד איתה, שנאמר סיסו איתה מסעוס, מי? כל המתאבלים עליה. אלה שהתאבלו יסיסו, אלה שלא התאבלו, לא יסיסו. לפי פשטות הזוהר, איתלה לכל ברנש, זה לא כמו הראש. הראש כתב ראוי לכל ירא שמיים, גם הרשב"א נמצא שהרשב"א שאומר יש לעם ישראל לקום ולהתאבל על החורבן, הרשב"א והזוהר בצד אחד, הראש והגמרא בבבא קמא בצד שני. אבל לא יכול להיות שהרשב"א והזוהר חולקים על הגמרא בבבא קמא. מה הם יעשו עם הגמרא בבבא קמא? הרי הגמרא בבבא קמא זה ראיה ניצחת שרק בעל מדרגה ראוי לו להתאבל. אז מילא הזוהר יכול לחלוק על הגמרא, זה חז"ל וזה חז"ל. חז"ל חולקים אחד על השני אינספור פעמים במרחבי הש"ס. אבל מה רשב"א יעשה? איך הרשב"א כותב שראוי לכל עם ישראל לקום, לכל אחד ואחד מישראל ולהתאבל במשמרות? הרי בבא קמא מוכח לעדיה שרק אדם חשוב יכול לשים נעליים שחורות, רק אדם חשוב ראוי להתאבל. אני אומר, זה לא קושייה בכלל. ולמה? יש לחלק בין צנעה לפרהסיה. אדם שהוא בחדר חדרים, תורר בלילה, בחדר שלו, לבכות על ירושלים, רשב"א כותב, כולם צריכים לעשות את זה, זה בצנעה. אבל ללכת עם נעליים שחורות אז, שזה היה ניכר שהוא עבד על ירושלים, זה רק אדם גדול. יש איזה מקובל אחד בירושלים, אני מאוד אוהב אותו, אני בכלל אני אוהב את כולם. אבל סוף סוף הוא מאוד יקר, והוא הולך עם נעליים קרועות בכוונה. ויש לו טלית מזוהמת בכוונה, והוא ניכר עליו בעליל שיש כאן משהו מעבר. זאת אומרת, זה לא חורבן, זה לא אבלות פשוטה, אלא זה אבלות קצת יותר עמוקה. אם היום אדם ילך בצורה כזאת, זה נקרא יוהרה. בשבילו, דבר רבה, בשבילו מותר. אז אולי אנחנו צריכים להמיר את הנעליים השחורות של הגמרא בבבא קמא במשהו קצת יותר גרוטסקי, זה נקרא, משהו קצת יותר מרשים, כמו נעליים קרועות, כמו מכנס קרוע, כמו כיפה קרועה, והכל בכוונה. וכמו טלית מרופטת, וכל הרעיון הזה שהוא קיבל על עצמו צער של גלות השכינה, וזה רק אדם גדול, זה פרהסיה. אבל לשבת בחדרי חדרים יהיה מותר. לפי זה, מה שהראש כתב לכל ירא שמיים, הראש והרשב"א משמע חולקים, ככה משמע, שמהראש כל ירא שמיים בלבד יקום לחדרי חדרים, ומהרשב"א כל אחד מישראל יקום לחדרי חדרים. הרב מנשה קליין עליו השלום היה רבה של ארצות הברית, אז כמובן ארצות הברית גדולה, קשה להגיד שהוא היה רב של כל ארצות הברית, אבל הוא היה מחשובי ומוכרי הרבנים. היה לו קהילה גדולה בבורפארק, בורפארק יש שם קהילה ענקית של יהודים, לא פחות מפלטבוש, מי שמכיר את ארצות הברית קצת, את ניו יורק, יודע איזה גודל של כמויות של יהודים יש שם, ברוך השם כן ירבו. וסוף סוף, הוא היה רב של בורפארק, הקים שם קהילה גדולה, בסוף נהיה גם אדמו"ר קדוש,
הוא היה ניצול שואה, רוב המשפחה שלו נספתה בשואה, והוא היה תלמיד של האדמו"ר מקלוזנבורג. האדמו"ר מקלוזנבורג, בעל הדברי יאציק, שבסוף עלה לנתניה, והקים שם את קריית צאנז המפוארה. וסוף סוף, הרב מנשה קליין, יש לו ספר שנקרא משנה הלכות 17 כרכים. משהו מדהים, זה כמו יביע עומר, רק 17 כרכים. אז כמובן, כל אחד בסגנון שלו, זה לא אותו דבר, אבל רק כדי לסבר לכם את האוזן, זה 17 כרכים גדולים, ולפעמים התשובות שלו מאוד קצרות, לפעמים זה תשובה על חצי עמוד. אתם לא תמצאו ביביע עומר תשובה על חצי עמוד. אבל סוף סוף, לפעמים על חצי עמוד אתה מוצא הרבה יותר חידושים מאשר שאתה מוצא ב-20 עמודים. אבל אלה ואלה דברי אלוקים חיים, ואנחנו אוהבים את כולם, ונהנים ומתבשמים מתורתם של כולם. והוא כותב בשאלות ותשובות משני הלכות, בחלק ט"ו סימן ב', דבר שהיה תמוה לי קצת. הוא כותב שהראש משמע ממנו רק ירא שמיים יתאבל, הרשב"א משמע ממנו כל אדם יתאבל, וזה בדיוק מה שציינתי עד עכשיו. הוא רק מביא לזה סימוכים ומצרף עוד רבנים לרשב"א. יופי. והוא כותב לי השם, איך יכול להיות שהראש והרשב"א חולקים? איך יכול להיות? הרי מהראש משמע רק ירא שמיים צריך להתאבל, ומהרשב"א כל אחד צריך להתאבל. אז הוא כותב הם לא חולקים. איך? הוא אומר, להלכה למעשה אין מחלוקת. הרשב"א הוא רק פרשן, פרשן של הגמרא, והוא בא לפרש. אז הוא בא לפרש את הגמרא, שלפי הגמרא כל אחד צריך לקום. אבל להלכה למעשה אנחנו מתחשבים בדעת הראש, הראש היה פוסק. ולכן כיוון שהראש היה פוסק, הלכה למעשה רק ירא שמיים ראוי לו להתאבל. אז כתלמיד עדיין לרגני רבותיו הגדולים בקרקע לא נראה לי בכלל. לא נראה לי בכלל. קודם כל הרשב"א גם הוא היה פוסק. פשוט ברור שכל רבותינו הראשונים, זה לא כמו היום שאתה מוצא לרבי שהוא יודע לדבר כל כך יפה ויש לו מתק שפתיים ותשאל אותו הלכה והוא מגמגם. פעם כל רבי היה גם פוסק וגם פרשן וגם פילוסוף וגם בעל מחשבת, וכולם היו שוררים ופייטנים ובעלי מחשבה, וכולם היו גדולים אנשי אשכולות מ-A to Z, אז ברור שהוא היה פוסק, אבל לעצם העניין שהוא כתב שהרשב"א רק פירש ולא פסק, לא נראה לי בכלל. אני חושב שגם הרשב"א וגם הראש פסקו, ואני עדיין חושב שאין מחלוקת בין הרשב"א לראש. למה? למה? כי נראה לי ששתיהם מסכימים שכולם צריכים להתאבל. אם כן, אז איך הראש כתב ירא שמיים? מילתא דאורחא קט. כל אחד, אנחנו מחזיקים מכל אחד מישראל שהוא אדם כשר, הוא אדם ירא שמיים, כל אדם כשר צריך לקום ולהתאבל על ירושלים. אני לא חושב שיש כאן מחלוקת, זה שגרת לשון. אי אפשר לבוא ולהגיד שהוא צמצם את עצמו רק מירא שמיים. אל תגיד, אבל בבבא קמא נ"ט למדנו שרק אדם חשוב ראוי לא להתאבל. הסברתי שזה רק בפרהסיה. אבל לבד בחדרי חדרים, כל אחד צריך לעשות חשבון נפש, כמה לי יש חלק בחורבן ירושלים. הרי הגמרא במסכת יומא בירושלמי בדף A, הגמרא אומרת, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, מעלה עליו כאילו הוא החריבו. זה הלשון, ולא כאילו נחרב בימיו. הלשון האמיתי, מעלה עליו כאילו הוא החריבו. ולכן אם לא נבנה בית המקדש בדור הזה, אנחנו החרבנו אותו. וכל אחד ואחד יש לו חלק בחורבן. לא רק אנשים שלא ירא שמיים, עד רבה, אלה שלא ירא שמיים, יש להם יותר חלק בחורבן. אז ממילא דבר ברור, ובוודאי, ופשוט, וזה גלט, ומתיישב על הלב עד מאוד, שכל אחד צריך לקום ולעשות תיקון חצות, וכל אחד צריך להתאבל על ירושלים, וכל אחד צריך לשאול את עצמו בהתמודדות שלו. בחדרי חדרים, כמה לי יש חלק בחורבן? הרי אם לא נבנה בית המקדש היום, אז היום הוא נחרב. ואם הוא נחרב, אז באשמתי. הרי הגמרא אומרת בדף קופי מסכת שבת, אחד מבני המשפחה נפטר, כל המשפחה תדאג. אחד מבני החבורה נפטר, כל בני החבורה ידאגו. למה? כי סוף סוף, אם היה זכות לאחד מהם, הוא לא היה נפטר. הוא לא היה נפטר. נמצא אותו רעיון, אנחנו בוכים על חורבן בית המקדש כמו אדם שמתו מוטל לפניו. אם היה לאחד זכות באמת חזקה, בית המקדש היה נבנה. אין לנו זכויות, אנחנו פחות מהחמורים. אם הגמרא אומרת, אם הראשונים כמלאכים הלכנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, אז אנחנו אפילו פחות מחמורים. אז זה מילתא דפשיטא שכל אחד צריך לעשות חשבון נפש, כמה יש לי חלק בחורבן. ואני אומר, אם זה ככה, אז הראש שנקט ירא שמיים הוא לאו דווקא שגרת לשון, שגרת לשון. אבל אפשר להקשות עליי. אבל לפני שתקשו עליי, אז אני כבר אתרץ בלי שתקשו עליי. נו מה, מי כתב את התוספות ראש? זה היה בראש, בסוף הגמרא יש ראש, הפסקים של הראש.
תוספות ראש, מי כתב? עמוש, מי כתב? תוספות ראש, כתב אותו עמוש. ובתוספות ראש הלשון כזאת, תראו מה גיליתי שם. ראוי לו לאדם שימצר ודואג באותם השעות לשפוך תחינה ורינה על חורבן את המקדש. ראוי לו לאדם. הוא לא כתב ירא שמיים כמו שהוא כתב בחידושים שלו על השס. ראוי לו לאדם. אדם, כל אדם ואדם. אתם קרואים אדם, ואין אמות העולם קרואים אדם, יבמות סמך א', אז אם אנחנו קרואים אדם, כל מי שקרוי אדם, כל מי שהוא מעם ישראל, צריך להתאבל. ממלא, זה בדיוק מה שאני הסברתי, שמה שהוא כתב ירא שמיים זה שקרת לשון. הרי אתם רואים שבתוספות ראש הוא מבאר, הוא לא לאדם שיהיה מצר על חורבן בית המקדש, הוא לא כתב ירא שמיים. ממילא אין מחלוקת ראשונים פה, ולא כמו שכתב המשנה הלכות, שנחלקו הראש והרשב"א, הפושי מחלוקות לא אפשינה, אנחנו לא רוצים מחלוקות ראשונים, תמיד מנסים לצמצם את המחלוקות ולנסות למצוא מחנה משותף בין הפוסקים, ולנסות שכולם יהיו תמימי דעים, ואני חושב שזה מתיישב על הלב, וגם אם לא הייתי מוצא את התוספות ראש הזה, שכתב ראוי לו לאדם, עדיין הייתי אומר שמה שהוא כתב ירא שמיים זה רק שגרת לשון ולא בא לצמצם את זה, שרק לאנשים ירא שמיים ראוי להתאבל. זה פשוט לי מאוד שכל אחד צריך לעשות, חושבים כמה יש חלק בחורבן ירושלים, באבלות, בגלות, כמה אני מצייר את השכינה, כמה אבלות שלי מעקבים את עם ישראל לשוב במקומה. הרי זה ברור ופשוט שכל אחד צריך לעשות חשבון נפש. ולפי זה, אני רוצה לבאר שמה שפסק מרן בשולחן ערוך באור החיים סימן א', ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודורג על חורבן בית המקדש, זה לאו דווקא ירא שמיים. למה? כי סוף סוף בבית יוסף הוא כותב מאיפה המקור של ההלכה? בראש! אז אם המקור של ההלכה בראש, דרך מרן, מי שלמד בשולחן ערוך וקצת משופשף בדרכים של מרן, זה להעתיק את לשון הפוסקים. ולכן הוא העתיק את לשון הראש, ומהראש כבר גילינו דעת מהתוספות ראש שזה לאו דווקא ירא שמיים. ולכן אי אפשר להביא ראיה מהשולחן ערוך שהשולחן ערוך כתב רק ירא שמיים. כי המקור זה לשונו של הראש, והראש בתוספותיו מבאר היטב שזה דווקא לכל אדם ולא דווקא ירא שמיים. וממילא כל אחד ואחד צריך להפיל צער ואבל על חורבן ירושלים. עד כאן היה ברור ופשוט בעיניי לחייב את כולם, אבל לא סיימתי כי אני יודע את הכלל ברזל שיש לנו בשולחן ערוך. והכלל הוא שכל מקום שכתוב ירא שמיים בשולחן ערוך זה רק חסידות ולא חובה. כל מקום שכתוב בשולחן ערוך וירא שמיים זה רק חסידות ולא חובה. אתן לכם דוגמה, בסימן ט' וגם בסימן ט' ו' כותב מרן לעניין ציצית שעדיף שיהיה וירא שמיים יצא ידי חובת כל הדעות. משמע זה רק חסידות. גם בעניין, בסימן ל"ד, סעיף ב', כותב מרן עניין תפילין של רבנו תם, שנחלקו רש"י לרבנו תם במנחות ל"ד, בסדר הנחתן של התפילין בתוך הפרשיות, בתוך התפילין. והוא כותב, ליראי שמיים יניח את שתיהם. משמע זה לא חובה, זה רק ליראי שמיים. בסימן קורסה מחלק, עניין ברכת המוצי, במקום של ספק, גם כן הוא כותב ירא שמיים, ברכת השתייה בתוך הסעודה, בסימן רש ב', הוא כותב גם כן ירא שמיים, ישתדל לא להכניס את עצמו למחלוקת הפוסקים, סימן רש תה, לעניין שתיים מקרא אחד תרגום, הוא כותב ירא שמיים, מקרא גם רש"י וגם אונקלוס, כמובן שזה רק חסידות. משמע מזה, ויש לי עוד הרבה ראיות, רק חבל להוציא את הזמן שלכם על ראיות, הרבה מקורות בשולחן ערוך שהוא כותב ירא שמיים וכולם זה רק חסידות. אם זה ככה, אולי לכאורה צריך לומר גם בנידון דידן. וירא שמיים יפיל צער על הלשון של מרן שם. ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. ראוי לכל ירא שמיים, אז אולי, כמו בכל המקורות ירא שמיים זה רק חסידות, אז אולי גם כאן אצלנו בסימן א' זה רק חסידות. אני קודם כל דוחה את זה מכל וכל, כי סוף סוף אי אפשר לבוא ולתת כלל שאין בו יוצאים מן הכלל. בכל כלל יש יוצאים מן הכלל. ובכלל שלנו הרי למדנו משהו, כתב ירא שמיים הוא העתיק את הלשון של התוספות, של הראש, ואם הוא העתיק את הלשון של הראש, הרי התוספות ראש, שכתב אותו אותו אחד, כותב לכל אדם, וממלא כאן זה יוצא מהכלל וראוי לכל אדם, אגב שמרן כתב ירא שמיים. זו תשובה אחת שיש לי לתת על זה. ולכן לא בכל מקום אפשר לתת את אותו כלל. בכל כלל יש יוצא מן הכלל, והרבה פעמים אנחנו מוצאים ירא שמיים שזה רק חסידות, אצלנו ירא שמיים זה חובה. ו-
ולמה? כי סוף סוף המקור של ההלכה הוא מהראש, והראש כבר הסברנו שדברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר, משהו סתם וכתב ירא שמיים בראש על הגמרא, הלך וביאר בתוספות ראש וכתב לכל אדם, ומה משמע כל אדם חייב באבלות ירושלים. חוץ מזה אני אומר, שבשמיים הדין הרבה יותר מורכב מאשר דינים יבשים על הארץ מתחת. כי בשמיים ממעל דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ולכן אם אתם חושבים שיתחילו לפתוח את השולחן ערוך סעיף סעיף ולדדוק אותך ככה בכזו פשטות בשמיים עשה לא עשה עשה לא עשה, זה טוב בשביל דרשות במוסאיות. אבל בשביל הלכה למעשה, בשביל העמקה אמיתית ואמיתה של תורה, קשה להגיד שהתחילו לפתוח את כל השולחן ערוך סעיף סעיף, סימן סימן, עם האותיות הקטנות, עם כל ה... עם הדגול מרבבה ואתה, זה מגן אברהם. אף אחד לא... לא ישר את החיים לאף אחד. כולם ירדו לבאר שחת חס ושלום. והקדוש ברוך הוא לא בא בתרומיה עם בריאותיו, נכון? איך זה ייתכן? אני אומר שבשמיים כמובן שהמשפט הרבה יותר מורכב, וכל אחד ואחד דנים אותו לפי גודל נשמתו ולפי מה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אם הוא קיבל יותר, הוא צריך לתת יותר. אי אפשר לדון עני שלא נותן צדקה כמו שצריך, מאשר עשיר שלא נותן צדקה כמו שצריך. אי אפשר לדון אדם קטן שלא לומד תורה חמש שעות ברציפות, לאדם גדול גדול הדור, למה הוא לא למד תורה חמש שעות ברציפות. אי אפשר לדון כל אחד ואחד בכוחות נפש שלו, ובעוצמות שלו, ובמה שהוא קיבל, ובגודל הנשמה שלו. וזה יסוד שהוא ברור בעיניי באופן מוחלט, והרחתי בו הרבה פעמים בשוטים, ובעיקר בשוט מרכבות הרגמה בחלק בית אור החיים, סימן בית עוד ח', ושם הרחתי להביא ראיות. ואני רוצה להביא ראיה ממסכת נדרים. נון עמוד בית. הגמרא אומרת, יומה דמחייך ברבי, יום שרבי היה מחייך. מחייך! לא כתוב צחק, התפוצץ מצחוק, הלך לסטנדאפ יהודי, מה שיש לנו היום בעוונות הרבים. הרב הגאון פלוני אלמוני, סטנדאפ יהודי. מאיפה זה יצא בכלל? מי התיר את זה בכלל? לא יודע. היום, ברוך השם, אין גדול דור, ואיש הישר בעיניו יעשה. ככה זה יצא לדור הזה. יום דמחייך ברבי, עטיה פורענותא לאלמא. תימא גדולה. רבי, יום שהוא היה מחייך, רק מחייך. בוקר טוב, רבי. בוקר טוב. זהו, רעידת אדמה. צונמי. הגמרא אומרת, את הפורענות על העולם. זה משהו כללי, משהו לכל העולם. או רעידת אדמה, או צונמי, או דבר, או אבנה גביש. לא משנה מה, אבל פורענות לעולם. שיתמק, שיתה מקובצת, שמע על הדף. יום שהיה שוחק בו רבי, היה בא פורענות לעולם. למה? ועכשיו מחדד את היסוד שהזכרתי, שדנים כל אחד לפי מה שהוא. לפי שרבי היה ראש גלות ישראל, משמע הוא היה כתר של עם ישראל, והיה לו להצטער על חורבן בית המקדש ועל הגלות ויותר, ולא היה לו לחייך. כי כשהוא היה מחייך, היה נראה כאילו שכח מהגלות והחורבן. ומתוך שהיה עשיר גדול, זה כבר היסוד השני שהזכרתי, לא רק גודל הנשמה, גם מה הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא. לפי שהיה עשיר גדול, היה נראה כאילו שוחק, כאילו אינו חושש ואינו מצטער על חורבן בית המקדש. אז אני קודם כל אומר שוודאי מדובר על חסידות, לא מדובר שהוא מילה שחוק פיו. מרן תקס באור החיים, מקור של זה גמרא ברכות למדלף, אסור לו לאדם למלא שחוק פיו בעולם הזה. הערכתי בזה בשוב מרכבות הרגמן, בחלק בית אבן העזר, סוף סימן למדלף, ושם הערכתי באריכות גדולה שאסור לו לאדם למלא שחוק פיו בעולם הזה. אצל רבי הוא לא מילה שחוק פיו. יש הבדל בין לשחוק, בין למלא שחוק פיו, לבין מה שהגמרא אומרת, יום עד מחייך. מחייך. לא התפוצץ מצחוק, לא התגלגל מצחוק, לא מילה שחוק פיו, אלא מחייך, מחייך. ואף על פי כן, אין פורענות לעולם. אני לא אומר עכשיו שכל תמיד חכם שיחייך יבוא פורענות לעולם. אבל רבי, שהוא היה גדול האומה, הוא היה כתר שבכתר, הוא היה נשמה כוללת של כל אותו הדור. סטייה קטנה קטנה, ימינה או שמאלה, הביאה פורענות לעולם. אם הוא לא התאבל, והיה ראוי לא להתאבל, היה ראוי לא להתאבל, כמו שכותב השיטמק, למה באה פורענות? היה לו
היה, איך הוא כותב? לפי שרבי ראש גלות היה, והיה לו להצטער על חורבן בית המקדש ועל הגלות ביותר. ולכן אם בן אדם שיש לו מדרגה, לא משנה מה, אם זה מדרגה כוח הנשמה שלו, ואם זה מדרגה באושר שהוא קיבל, ראוי לו להצטער ביותר. אני לא מבין מפה ראיה שאם אדם עם גודל נשמה גדול לא יצטער יבוא פורענות לעולם. כי רבי זה משהו יוצא מהכלל, הוא היה נשמה כוללת, הוא כתב את המשנה, הוא היה משהו מיוחד, אי אפשר להביא ממנו ראיה, אבל אני כן לומד יסוד שאדם אולי לעולם לא יביא פורענות, אבל על עצמו הוא יכול להביא פורענות. ואם הוא לא יתאבל וראוי לו להתאבל, הרי דנים את האדם לפי מדרגתו, נשמתו, כוחותיו, עוצמותיו וכל היכולות הגלומים בו והכל בא בדין. ולכן קשה לי מאוד להגיד שבעולם הבא באים ופותחים את השולחן ערוך סעיף אחרי סימן, סימן אחרי סעיף ומתחילים לבדוק עשית, לא עשית, כן עשית. כי כל אחד יש כאלה שיהיו חייבים שולחן ערוך החמישי. אבל יש ארבע חלקים שולחן ערוך, אורח חיים יורד העין, איזה חושב משפט, איזה חמישי? יש שולחן ערוך חמישי לאנשים גדולים, או לאנשים שקיבלו אקסטרה, שלוש פנטאוסים, ארבע פנטאוסים, קיבלו, השקיע בנדלן, קנה דירה לילדים, נוסע על 2020 כבר, הוא נוסע על מכונית 2020, ברור, יצא, אצלו יצא. הגמרא אומרת, בברכות דף י"ט, שבת נ"א, זאת אומרת גדל י"א וגם בי"ב עמוד א', אדם גדול שני. ולכן אי אפשר לבוא ולהגיד שאני קיימתי את כל השולחן ערוך, מה אתם רוצים ממני? מה רוצים ממך? רוצים ממך יותר מהשולחן ערוך. אדם גדול שני. ובדרשות שאני תמיד נותן על עניין החזן והתוקע בשופר, תמיד אני מזכיר שהחזן, התוקע בשופר, הקורא בתורה, הגבאים, כל אלה שמתעסקים במלאכת הקודש, המוהלים, השוחטים, כולם צריכים את השולחן ערוך החמישי. רק כל אחד ואחד יהיה נידון לפי מה שהוא. ככל שהנשמה שלו יותר גדלה, ככה ידרשו ממנו יותר. על דרך מה שאמרו חז"ל, לפום גם לה... שכנה. גמרא אומרת, לפי חוזק הגמל, ככה מעמיסים עליו תבן. ככל שהנשמה שלך חזקה יותר, או להבדיל הגוף שלך, קיבלת יותר גשמיות, יעמיסו עליך יותר. הרי שאלה, איך יכול להיות שנקדימון בן גוריון, הגמרא אומרת בן כלבא שבוע, כל הגדולים האלה, בן ציצית הקיסר, כולם, בסוף הבת שלו הייתה הולכת ומחפשת חיטה בגללים של ערביים, של חמורים של ערביים. לא עשה מספיק. אבל הוא עשה צדקה, הגמרא אומרת, עשה המון צדקה. יותר מזה שהוא היה מהלך בדרך, אנשים היו לוקחים את הבדים שהוא היה דורך עליהם. הוא לא היה דורך על המדרכה בכלל, על הכביש. בדים. היה דורך עליהם, ואנשים היו באים לוקחים, תראו איזה עושר בלתי ישועה, והיום אנחנו לא תופסים בכלל את זה. אז איך יכול להיות? איך יכול להיות שלא עשה? עשה הרבה! עשה, אבל לא עשה כמו שיכול היה לעשות. עשה, אבל לא כמו שיכול היה לעשות. אבל הוא עשה יותר ממעשר, לפי הכסף שלו, הגמרא אומרת, שלושת הגדולים האלה לא היו צריכים בירושלים בכלל אף אחד לעבוד. הם היו מפרנסים את כל ירושלים. כל ירושלים עם הכסף שהיה להם. עשה, אבל לא כמו שיכול היה לעשות. ולכן גם כאן, יש שולחן ערוך חמישי, שלא יבוא איזה מישהו ויבוא ויגיד, אבל כתוב רק ירא שמיים, מרן כתב ירא שמיים, והכלל הוא שכל מקום שכתוב ירא שמיים זה חסידות. אין בעיה, אבל אתה תיקח על הצבא שלך, שאם אתה תגיע לשמיים ופתאום יראו, אבל קיבלת אוטו ואישה טובה וילדים ונחת וכסר וקיבלת נשמה גבוהה ויכולת להתאבל על ירושלים ויכולת להזרים כוחות ועוצמות לשכינה ובכל מקרה חיפשת לעצמך מקום פיתור? חיפשת איך אני פותר את עצמי מזה במקום איך אני מחייב את עצמי בזה? הרי אנחנו למדנו שאדם צריך לחייב את עצמו במצוות. מאיפה למדנו את זה? ממי שמשה רבנו? סוטה י' הגמרא אומרת שמשה רבנו התפלל תקטו תפילות כדי להיכנס לארץ ישראל. שואלת הגמרא, וכי לאכול מפריה היה צריך? לזבוע מטובה היה צריך? מה הוא רוצה לאכול בננות של אדמת חמרה של טבריה? מה הוא רוצה? לאכול בננות? מה משה רבנו חיפש? לאכול חלב ודבש? הגמרא אומרת, מצוות הוא רצה לקיים. אמר משה, הרבה מצוות יש בארץ ישראל שאי אפשר לקיים אותם כאן במדבר. הוא רצה להכניס את עצמו לחיוב. וזה בדיוק הפוך מהדברה שאומרת דף למדי עמוד ב' בברכות שאנחנו מחפשים לפתור את עצמנו ממעשרות אז לא רואים פני הבית עם הפירות אלא מכניסים דרך גגות, כרפיפים, העיקר שנהיה פתורים.
אדם היום מחפש איך לפתור את עצמו במצוות. משה רבנו חיפש איך לחייב את עצמו במצוות. ולכן כל שכן כאן, בעניין הזה של חורבן ואבות ירושלים, אין צד וספק שהאדם צריך להתאבל, וכל אחד גם האבלות שלו שונה. אז האבלות הפשוטה והרגילה זה שכל אחד יתאבל על ירושלים לפי מה שתקנו. אני יודע מה תקנו, תיקון חצות, אז תיקון חצות, לעשות תעניות, אז לעשות תעניות ביום י"ז בתמוז וי"ב בטבת ותשעה באב, אלה התעניות שקשורים לחורבן ולאבלות, אז זהו. אבל אני אומר שכמו שהזכרנו שיש כאן יותר ויכול אדם לדון אותו עם שולחן ערוך חמישי, ולמה לא עשית ככה? ולא עשית ככה? ולמה לא עשית ככה? אבל למה? איפה כתוב שאני צריך לעשות? איפה כתוב? בשולחן ערוך החמישי. אבל לא למדתי אותו אף פעם. אתה היית צריך ללמוד אותו. איך כתוב אצל בלעם? חטאתי כי לא ידעתי. כך כתוב שבלעם בא אליו המלאך, אומר לו, מה זה? למה אתה הולך? אותה החייתי ואותך הרגתי? מיד בלעם אומר, חטאתי כי לא ידעתי כי ניצבת לפניי בדרך. מה זה חטאתי כי לא ידעתי? אז אמרו המפרשים, חטאתי כי לא ידעתי, החטא שלי זה שלא ידעתי, הייתי צריך לדעת. קום לך איתם. אבל הוא אמר לי, קום לך איתם. אבל אמר לך, כי בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו. ביום הראשון אמרו לו לא ללכת. אז מה אתה חוזר ושואל עוד הפעם? משמע הלב שלך כן רוצה ללכת, אז לך. זה כמו אבא שהילד קטן שלו אומר לו, אבא אני יכול להוגיע, אני יכול להוגיע, אני יכול... אתה יודע מה? כך. אבל האבא לא נתן רשות, הוא רק נתן לו כנגד תורה דיברה, כנגד יצר הרע דיברה תורה, כך. אבל האבא לא שמח שהוא לוקח, בלעם, אני אלך, לא אלך, כן, אבל אמרו לך לא ללכת בלילה הראשון, מה אתה חוזר ושואל? רוצה? לך. ואפס את הדבר הזה של עושים בביך אותו תשמעו לדבר. קם והלך, ואי חרף אלוהים, למה ואי חרף? הרי אמרת לו לך. אמרתי לו לך, בעצבים, לא התכוונתי שבאמת הוא ילך, והוא תפס כל... היה פוליטיקאי, וכל אמביוולנטי, כל משהו דו משמעי, תפס את זה, והלך. ואז המלאך צועק עליו, ואז הוא אומר לו, חטאתי כי לא ידעתי. מה החטא? החטא כי לא ידעת. שלא ידעת, זה כבר חטא. ככל שהרחיבו אותך יותר ונתנו לך יותר, אתה צריך לדעת ולהבין דבר מתוך דבר, ובשוט של חלק ב', סימן ב', אור החיים, עוד חטא, שמה הערכתי להעביר היום גם ספר החסידים, כדאי לפתוח ולראות את הדברים מבפנים, ולראות דברים שלא תמיד אתה שומע אותם בשיעורים אחרים, כי קשה להגדיר, ואנשים אוהבים הגדרות. אנשים אוהבים הגדרות, תגיד לי 1, 2, 3, אני אעשה 1, 2, 3 וזהו. אני לא יודע מה אני חייב יותר. אתה לא יודע? אז אתה כבר בבעיה שאתה לא יודע. אז תתחיל לדעת, תתחיל לפתוח אופקים, מה שאתה מסוגל לחשוב, זה מה שנתנו לך, זה מה שאתה חייב, מה שלא, אולי לא. ובכל מקרה, תמיד כדאי לעשות שאלת רב, כדי שהוא ינחה וידריך אותך. אז עד כאן החלק השני של השיעור, יסודות גדולים מאוד בעיניי, רבותיי. יסודות גדולים מאוד בעיניי, בעבודת השם, ראוי יותר לפתח אותם, אבל עוד פעם, בשיעורים מהם אלה, השיעור הזה אף פעם לא נועד למצות סוגיה. רק להביא ראיות, רעיונות, לפלפל, לקרב, לדחות ולהסיק, זה מה שאנחנו, על זה ניסדתי את השיעור פה. אבל ממש להעמיק, אין לנו זמן. בשביל זה אני כותב ספרים, כדי שתוכלו לראות את העמקה שמה, ואינו דומה תחת זה לתשמע. אז עד כאן החלק השני של השיעור, ועכשיו החלק השלישי של השיעור, בעניין תלמוד תורה בתשעה באב. שהאמת רציתי לייחד איזה שיעור בפני עצמו, אבל פשוט לא היה לנו זמן. גם תלמוד תורה בתשעה באב, כתבתי תשובה ארוכה בשו"ת מרכבות הרגמן שלי, בחלק ד' אור החיים סימן י"א, ושם הערכתי הרבה בעניין תלמוד תורה בתשעה באב, אם חייב או לא חייב. גמרא במסכת מגילה, בדף ד' וגם בדף ל"ב. וידבר משה את מועדי ה' לבני ישראל, משה תיקן להם ישראל, שיהיו שואלים הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג. כך פוסק הרמב"ם, הלכות תפילה פרק י"ג הלכה ח', ואני הסתפקתי, האם בכלל מה שתקנת משה היה, האם יש תקנה גם ללמוד הלכות תשעה באב בתשעה באב? או שמא לא? האם היה בכלל תקנת משה רבנו? קודם כל אני לא מבין למה הגמרא אומרת הלכות פסח בפסח עצרת בעצרת חג בחג, כאן שלושת רגלים. ומה עם הלכות ראש השנה לראש השנה? מה עם הלכות יום הכיפורים ביום הכיפורים? זה היה בכלל תקנת משה? אולי הגמרא לא נתנה את הכל, אולי לא נתנה את הכל, היא לא נתנה את כל הליסט, היא נתנה את השלושת הרגלים שאלה העיקרים. אבל הוא עדיין גם ללכות ראש השנה וראש השנה, ללכות יום הכיפורים ביום הכיפורים, הוא מסתם ללכות תשעה באב ותשעה באב. אבל גם אם נגיד יום הכיפורים וראש השנה הם דאורייתא, אבל תשעה באב זה דרבנן, זה חורבן שהתחדש אחר כך.
מה יעד עם הלכות פורים בחנוכה? אז חנוכה זה באמת ספק, אבל פורים הוא הרבה יותר חמור מחנוכה. מי שקצת בקיא בפוסקים יודע שפורים זה דברי קבלה, וחנוכה זה לא דברי קבלה. מה זה דברי קבלה? בפורים יש ספר בתנ"ך שקשור לפורים, מגילת אסתר. פורים הרבה יותר דברי קבלה כדברי תורה דמיין. יש בזה הרבה פלפול בפוסקים, אז אולי משה תיקן כל הדאורייתא, אולי נשחיל גם את פורים, כי פורים גם קשור. אבל חנוכה, הרי חנוכה כולו דרבנן, אין מסכת חנוכה. אין מסכת חנוכה. יש לי בשוק שלי בחלק ד' סימן ט"ו, באור החיים, תשובה יפה, שכתבתי שם למה אין מסכת חנוכה. יש מסכת מגילה, למה מסכת חנוכה אין? למה אין משניות חנוכה? אבל בלי גמרא, אבל משניות. שם פלפלתי והבאתי כמה וכמה ראיות, אבל חנוכה זה הרבה פחות מפורים, כי פורים זה דברי קבלה. אבל עדיין, אז יכול להיות שחנוכה לא צריך לדרוש הלכות חנוכה בחנוכה. אולי לא. אז שורת הסברה אומרת, למה לא? מה יש בזה? הרי מה אתה רוצה בחנוכה ללמוד אותם? הלכות פורים? הלכות תשעה באב בחנוכה? דבר ביתו, מה טוב? אז אני אומר, אולי גם מתקנת משה רבנו, הלכות תשעה באב בתשעה באב. קצת רחוק, אבל אולי. יש גמרא במסכת בבא מציעא, בדף פ"א עמוד א', נדרים פ"א, גם זוהר ויש על דף קפ"א. על מה עבדה הארץ, על עוזבה מתורתי. שם אני לא הבנתי אף פעם. חז"ל תיקנו שאסור ללמוד תורה בחג בתשעה באב. למה אסור ללמוד תורה? פיקודי השם משנים לסמכי לב. גמרא בתענית ל"א. כך נפלט בשולחן ערוך, בסוף אור החיים. אני לא מבין. הרי על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. אז איזה תקנה הייתה פה? שלא נלמד תורה בתשעה באב. הרי כל הרעיון ש... הרי למה אנחנו נשארים ערים כל הלילה בחג שבועות? למה? כי הם ישנו באותה שעה, נכון? מגן אברהם מביא את זה. אם ישנו באותה, בסימן תחצה נגדלת באור החיים. אם הם ישנו, אנחנו מחברים על זה באנטיתזה לזה. ישנו, אתם לא תשנו כל הדורות. אני מבין. אז אולי גם כאן. למה, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. אז עוזבה מתורתי, תשעה באב זה יום שצריך כולם להיכנס לבתי כנסת וללמוד תורה. מעין יום העצמאות. יום העצמאות, אני חושב, זה היום אחד הימים הכי מקודשים בשנה. בתי כנסיות מפוצצים מפה לפה, כולם נכנסים. המסכנים הולכים עושים ברבקיו, והחכמים נכנסים לבתי כנסת ובתי מדרש ושומעים דברי אלוקים חיים. בחנוכה, ביום העצמאות, אתה נמצא כל כך הרבה דרשות. 12 דרשות היו לי, 12 דרשות, ביום אחד. אז אתה גמור אחרי היום הזה, אבל סוף סוף אתה נדהם לראות איזה יופי של תורה יש בישראל. ולפי זה, למה לא עשו את תשעה באב? במקום שיעשו שבתשעה באב ילמדו תורה, לתקן את, את סיבת החורבן על עוזבה מתורתי, בתשעה באב הם עשו שכן יהיה, שלא, שאי אפשר יהיה ללמוד תורה. איך אי אפשר יהיה ללמוד תורה? למה אי אפשר יהיה ללמוד תורה? על זה סיבת חורבן, מה אתם רוצים? שיהיה עוד חורבן, שלא נלמד עוד תורה? שאלה. בפרט היה, זה לא כל כך פשוט, יש בזה מחלוקת בפוסקים. בפרט, לפי מה שכותב הזוהר החדש בדף י"ב עמוד ב', רבי יוסי בן חלפתא פעם פגש את רבי יצחק ושאל אותו, רבי, על מה אריכות הגלות הזאת? אמר לו, על עוזבם את תורתי. לא לומדים תורה. וכיוון שלא לומדים תורה, לכן בא החורבן. כך מובן, זה אור חדש בדף פ"ו, כך כותב אור החיים בפרשת תצווה אור החיים על התורה. הוא כותב כל, זה הלשון שלו, לא נתארך הגלות כי כל עוד אין עוסקים בתורה, אין משה חפץ לגאול עם של בטלנים במצוות. איזה לשון חריפה היה לרבי חיים בן עטר. עם של בטלנים ממצוות. לא יגאל אותנו. אז אני אומר, אם זה ככה, אז למה לא? למה שלא נלמד דווקא תורה בתשעה באב? היא נותנת שכן נלמד תורה בתשעה באב. באמת שאלה, אז אולי נגיד שכן התירו ללמוד תורה, התירו את הדברים הרעים. אגדות החורבן, פרק אלו מגלחים, הלכות אבלות, ספר איוב, דברים הרעים שבספר ירמיה. אז כן התירו, אולי בשביל זה התירו. אבל זה חידוש, כי באמת, שאלה, זה באמת שאלה, אני לא מבין את זה. הרי סוף סוף אנחנו אומרים, וערב נא. אז מה אפילו בתשעה באב מברכים ברכת התורה, ואומרים בערב נא, אפילו בתשעה באב. אז אם אתה אומר בתשעה באב ערב נא, אדם נהנה גם כשהוא לומד דברים הרעים. רבותיי, אתם יודעים כמה פעמים שאלו אותי שאלות שמאוד מאוד לא היה לי כוח להיכנס לנושא הזה. מאוד. לא כל השאלות מעניינות אותי. מה אני יכול לעשות? כל התורה מעניינת, אני אוהב את הכל, אבל יש דברים שאתה אוהב יותר, טבע האדם, כמו באוכל. יש מאכלים אתה אוהב יותר, יש מאכלים אתה אוהב פחות. כשאני נשאלתי מאותו רב, בארצות הברית, שעשינו שיעור כאן לפני איזה חודש או חודשיים, בענייני מציצה על ברית.
ובאמת הוא נתן לי עוד, לא סתם, נתן לי עוד מאמר ארוך באנגלית שהייתי צריך לפצח אותו כדי להשיב בחזרה לרופאים שם בארצות הברית. לא היה לי כוח, באמת אני אומר לכם, לא היה לי כוח. רציתי להגיד לו, תעשה לי טובה, תשאל מה בכם. אבל סוף סוף הוא מכיר אותי, הוא סומך על מה שאני אומר, וגם כתבתי באמת תשובה מפורטת ומנומקת שבעזרת השם תהיה מודפסת פשוט חלק A. אז, וגם, עוד, היו מילים באנגלית שלא הבנתי אותם, אז הייתי צריך את העזרה של הרבנית, ברוך השם, היא עזרה לי וסייעה לי, כי האמריקאית הזו מבינה אנגלית הרבה יותר טוב ממני, אבל עדיין זה היה קשה, ולא רציתי להיכנס לזה, לא רציתי להיכנס, נושא כבד, מסה של חומר. וכתבתי תשובה ארוכה ומקיפה, ולא גירדתי אפילו את קצה הקרחון של החומר של מציצה בברית מילה. רק לקרוא את הקונטרס המציצה של השדה חמד, התייאשתי באמצע והפסקתי. זה כל כך ארוך, וכל כך מפרך, ולפעמים הנושא לא הכי מעניין. אבל באמת, כשאתה נכנס לבפנים, פתאום אתה רואה סברות ורעיונות, ודוחה ומקרב. הרבה פעמים גם אתם תשמעו שיעור, יביאו לכם שיעור על, לא יודע, על איזה נושא לא מעניין. תתחיל לשמוע את השיעור, לאט לאט אתה מתחלק בפנים. הרעיונות, הסברות, לא תמיד הנושא הוא העניין. מדברים על הנושא, אבל הפלפולים והגושיות והדחיות, העמל הזה מביא תענוג לאדם. זה כיף לו לראות את החילוקים, את הסדר, הכל מאורגן, הכל יפה. זה מרומם את האדם, זה נותן לו נחת, זה מחדד אותו גם. אז ודאי, לא משנה מה, גם אגדות החורבן, אתה תלמד בעצבות את אגדות החורבן, את פרק אלו מגלחים, הלכות אבלות, אתה נהנה מהחילוקים, אי אפשר להכחיש, הכל מענג. אז חז"ל אמרו, אסור ללמוד בדברים המשמחים, אבל הכל משמח, אי אפשר להתכחש, המציאות גדולה מכל ראייה, שכל מה שאתה תלמד, אם אתה לומד יפה, אתה שמח בהכל. אז באמת שאלה. אז אני חושב שמקום הסוגיה, וחבל שאין לי זמן להאריך בזה, אבל מקור הספק כאן, כדי לפתור את כל הפלונטרים שהצגנו, מקור הספק, האם ביתנו תורה בתשעה באב זה חובה או רשות? וזו התשובה שהתעסקתי, שכתבתי בחלק ד', סימן י"ד, תוכלו להשיג את הספרים אצל אהרון בסוף הדרשה. חלק ד', סימן י"ד באורח חיים, פלפלתי האם יש מושג בתשעה באב ביטול תורה. האם יש דבר כזה ביטול תורה בתשעה באב? האם חז"ל עקרו את התורה באותו יום, או רק אסרו את התורה באותו היום? מה ההבדל? ההבדל הוא לעניין מה שפלפלנו בהזדמנויות אחרות, שיעור מעניין שעשיתי במעלה אדומים ונתפס בדיסק מספר 12. ושם פלפלתי על ראש השנה שיוצא בשבת. חז"ל אומרים במסכת ראש השנה, בדף כ"ט וגם בסוכה מ"ג, שלחז"ל יש כוח לעקור דבר מהתורה בשב ואל תעשה. שב ואל תעשה, יש להם כוח. למה? שופר בראש השנה, ביום הראשון. ביטלו את זה, אומרים זיכרון תרועה, ולא יום תרועה. לולב, שלא ילך 400, אבל לולב זה פעם אחת בשנה יש לולב דאורייתא, הוא לקחתם לכם ביום הראשון. כל השבעה ימים אחר כך זה התחיל רבן יוחנן בן זכאי, זכר לחורבן, זה הכל מדי רבנן, בדף מ"ד ודף מ"ב מסכת פסוקה. הם מבטלים מהתורה, מילא שופר לשמה מחר. אבל כאן אתה מבטל מהתורה מצווה שהיא לא תחזור השנה, בשבע אל תעשה יש להם. אני לא מדבר על מגילה שיוצאת בשבת, כי הרי מגילה היא מדי רבנן. אני שאלתי, מה יהיה פסח בשבת? למה פסח שיוצא בשבת כן עושים פסח בשבת ולא חוששים שמא יעביר את המצב בעמוד וילך אצל הבקים? כי מה, איזה עניין יש פה? מילא שופר הוא צריך ללמוד איך לתקוע. מילא מגילה הוא צריך ללמוד איך לקרוא, לולה צריך ללמוד את הנענועים. מצב הוא צריך ללמוד, המצב הייתה אמורה להיות מוכנה כבר מערב פסח. ככה שיטת רש"י חולך על הר"ן. ולכן אין עניין שמא ילך 400 ויעביר את המצע 400. זה ודאי לא. מה יהיה הדין בברית מילה? למה בברית מילה שמא יעביר? למה חז"ל לא גזרו שמא יעביר את הסכין 400 ברשות הרבים? חז"ל לא גזרו בברית מילה כי בברית מילה יש דרשה מפורשת ביום השביעי, השמיני, אפילו בשבת. והדרשה מפורשת הם לא רצו לגזור. וגם לא בעיה ללכת לאבי הבן, להגיד לו, אל תיטול, אל תעביר את הסכין 400, וגם למוהל, ונגמר. אבל כאן שכל ישראל צריכים לקרוא מגילה, מי ידבר איתם? שכל ישראל צריכים לנענע שופר, מי ידבר איתם? ואני אומר, כמו שחז"ל עקרו את העניין הזה של לולה ושופר ומגילה, ביום תשעה באב עקרו את התורה. והספק שלי היה, האם עקרו או רק עשו?
מה נפקא מינה? אדם שתקע בשופר בראש השנה שיצא לשבת, מקבל עונש או שכר? מקבל גם זה וגם זה. או שמה, עונש ודאי יש פה, הוא עבר על ידי חז"ל. מקבל גם שכר. אבל הוא מקבל גם שכר או לא? אולי אפשר לעשות חשבון, אז מקבל עונש 100 שקל קנס עונש, אבל מקבל עוד 100 יורו צ'ופר על זה שהוא עשה מצוות עשה דאורייתא. אם תגיד שהם עקרו את המצווה, אין כאן מצווה, הוא לא עשה כלום, עקרו אותה, עקרו. אם תגיד שרק עשרו אותה, אז זה כמו ארי רביץ עלה, אריה רובץ על השופר, הוא סירק את האריה ותקע בשופר, הוא קיים מצווה. אם יש כאן עקירה, או יש כאן רק איסור. אם יש עקירה, ממילא הוא לא קיים מצווה, הוא קיים רק עבירה, הוא לא יקבל גם על זה שכר. אבל אם יש רק איסור, ממילא הוא ביטל איסור, אבל סוף סוף איסור מדרבנן. עשה עבירה מדרבנן, אבל קיים מצווה דאורייתא. הבנתם את הצדדים? אני שואל אותו דבר, האם עקרו את התורה ביום תשעה באב, או רק אסרו את התורה ביום תשעה באב? אסור ללמוד תורה בתשעה באב? לכאורה, אם תגיד שעקרו את התורה, אפשר, הם יכולים לעקור. מה? אתה רואה שהם עוקרים מצוות, עקרו גם את התורה. אם תגיד שרק אסרו, הם אסרו לחצאין. את זה הם אסרו ואת זה הם לא אסרו. כמו שהגמרא לומדת לעניין שופר. בבית הוועד מותר לתקוע בשופר אפילו בשבת. אתה רואה שכאן יש חילוק. לאלה אסור לתקוע בשופר, לאלה מותר לתקוע בשופר. הם יכולים גם לעשות חילוקים בתוך הגזרות שלהם. גם כאן, דברים הרעים מותר, ולעומת הדברים הטובים אסור. הם, יכול להיות שהם עקרו רק את הדברים הטובים, ואת הדברים הרעים השאירו במתכונתם. זו השאלה. אני שואל, מה יהיה הדין עם אדם שלומד תורה בתשעה באב, האם הוא יקבל עונש או שכר? יש מעניין רבי יוסף רוז'ין. רבי יוסף רוז'ין, כמדומני, הוא בא לפרדס יוסף, מה שמעניין שמביא אותו הבירקי יוסף, מביא אותו המפרש עלי תמר. עלי תמר, פרשן ידוע על הירושלמי. ובמסכת ברכות דף פ"ג עמוד א', הוא כותב שהרב רבי יוסף מגורצ'וב היה לומד תורה בתשעה באב, והיה אומר, השוט שיכה אותי על זה שלמדתי תורה בתשעה באב, הוא יגרום לי קורת רוח. אז אני שואל, האם השוט הזה זה שוט רק של עונש, או חוץ מהשוט הוא גם יקבל שכר על זה? אם עקרו לגמרי, אין לו מה לקבל שכר. למה שהוא יקבל שכר? הרי זה עקרו, לא עשה כלום, לא עשה מצווה. אבל אם רק אסרו, משמע שיהיה מוגדר. אני שואל, חז"ל אסרו ללמוד תורה כשיש ריח רע. מקום של צוער, חיפוך, חיתול, יש ריח מטונף. אי אפשר ללמוד תורה. והוא לומד תורה. למד תורה. האם הוא יקבל שכר או עונש? שכר ודאי שלא. למה לא? הוא עושה מקום טינוף, זה לא כבוד. הם עקרו את התורה במקום ריח רע? עקרו. אסרו. בתשעה באב זה היה, ייתכן שזה היה עקירה. רבותיי, יש לי הרבה פלפול בזה, אתם רואים? כל זה, זה מה שנשאר לי לדרשה. הנה, כל זה מה שנשאר לי לדרשה. אז אני לא יודע מה קורה, אבל ימי שני ושלישי אני פשוט לא לומד, אני רק כותב לכם דרשות, פה ובמוסיו, והזמן שלי כל כך הולך רק על הדרשות האלה, אבל סוף סוף זה ללמוד תורה ולהרביץ תורה לרבים, זה חשוב מאוד, אבל אני מאוד משקיע הרבה מאוד על התורה הזאת, ולא הספקתי, וצער גדול יש לבעלת הבית שיש לה עוד מנות להגיש, ואז אורחים כבר שבעים. אז אני בטוח שאתם לא שבעים, אבל הזמן נגמר, עלות השחר הגיע. אבל סוף סוף, לא סיימתי. סוף סוף באמת שאלה, האם יש כאן עקירה או יש כאן רק איסור, ועל כאן אנחנו יכולים לפלפל באריכות גדולה. מצאתי לרבי חיים קניבסקי, שאלות ותשובות מים חיים עמוד קנ"ב, שהוא כתב שהחזון איש סבר שמותר ללמוד בעיון גם בתשעה באב. אני אומר שהעיון, העיון הוא זה שיוצר את התענוג. ולכן הברכי יוסף כותב לעד לה שאסור לעיין. כל מה שאיתנו זה ללמוד הלכות אבלות בפשטות. שולחן ערוך מגן אברהם, או ילקוט יוסף, או כף החיים, או בן איש חי, או רבי אליעזר פאפו, ביבשות, לא בפלפולים בשקלא וטריא, כי אז אתה תהנה. והפלפול הוא זה שמוליד את התענוג. למה הרבה אנשים היום לא נהנים מהתורה? למה הרבה חכמים יושבים בכולל ולא נהנים מהתורה? הם לא מפלפלים, הם לא מעמיקים, הם לא מעיינים, הם לא מתאמצים. המאמץ מוליד את התענוג. זה קשה, אבל בסוף יש תוצאות. אבל מה שמעניין, שפה הוא כותב שהחזון איש אמר שמותר ללמוד בדברים הרעים בתשעה באב בעיון. וזו תאימה גדולה.
אני לא יודע. הרי החזון איש היה גדול עולם, הרחב קניבסקי גדול עולם. אני שואל בתור שאלה, איך מותר בעיון? הרי העיון מוליד את התענוג, איך מותר? אז אולי דווקא לתלמיד חכם שלאות אחריה. באמת אם הוא תלמיד חכם שהוא לא מסוגל בלי התורה, ועכשיו זה פיקוח נפש בשבילו, אם הוא לא ילמד תורה, והוא משתגע כבר, ואוי ואבוי לו, אז אולי באמת יש צד להתיר לו את התורה הזאת. דברים מראים. כי בלעדי התורה הוא בצער, הוא בצער גדול, שאלות ותשובות יביע עומר. של הרב עובדיה, חלק ב' יורד יא סימן חבב, הוא כותב שלפי דברי ירושלמי, אין חטא אם תלמיד חכם לאות אחרי התורה ולא מסוגל בלי התורה, והוא אבל, לא מדבר על תשעה באב, הוא מדבר על אבלות, והוא אבל, מותר יהיה לו ללמוד תורה. אפילו הוא אבל. חידוש גדול, זה חידוש גדול. אבל לא כולם מסכימים עם זה, זה מחלוקת גדולה. אבל סוף סוף, שאלה על התשובות מים חיים של הרב חיים קניבסקי, שהוא אמר שהחזון איש מתיר ללמוד בעיון, הרי העיגון מוליד את התענוג, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? בדברים אולי מראים. הם היו כל כך צדיקים ורגישים, שאפילו הנושא היה מעציב אותם. הלכות אבלות, ישר היו שומעים את זה, היו מתמקבקים והיו מתעצבים, אבל אלה גדולי עולם. אני רוצה לסיים רבותיי, אתם רואים שאני כבר הרבה אחרי הזמן שלי, אבל אני רוצה לסיים שלעניות דעתי בתשע באב, מצוות היום זה להתאבל. אם היינו יכולים מהבוקר עד הערב לשבת על הרצפה ולמלא קוץ של דמעות כמו שהחתם סופר היה עושה ומקבל את התענית ושותה את הקוץ של הדמעות שלו בדמעתי ארצי אמסה, והיינו ככה צריכים לעשות כולנו. לשבת כל היום על הרצפה, אבולים, חפוי ראש, לבכות בקינות ולקרוא איכה ולהתפלל ולהתבודד להשם שיוציא אותנו מהגלות החל הזה. אבל מה לעשות שחכמים הגיעו לסוף דעתם של הבריות שלא מסוגלים כולם לעשות את זה? והגמרא אומרת במסכת כתובות דף נ"ט, מתוך השעמום באה הזימה. אז אם הם לא ייתנו לנו ללמוד כלום, וגם אסור לעשות כלום, ואסור ללמוד שום דבר, השתעממו. ולבכות הם לא מסוגלים כל היום, השתעממו, מה יעשו? יצר הרע, יחפשו ריגושים, יחפשו עבירות. לכן לעניות דעתי זה כעין בדיעבד, זה לא לשון חז"ל, אבל זה כעין בדיעבד שהתירו את הדברים האבלים. ברור שזה ישמח אותך. גם אם אתה תלמד שלא בעמקות אתה תשמח. זכית לעוד החכמה. למדת קצת עניינים בדיוק, למדת קצת איזה מוסר בנרמיה, למדת קצת אגדות החורבן. שמחה בסיסית יש, ודאי שיש. אבל סוף סוף הם לא יכלו למנוע את השמחה הזאת, כי אם לא זה, היו עושים עבירות. ולכן זה כעין בדיעבד, ונמצא שמי שכל היום בתשעה באב אבל וחפוי ראש ובוכה ומתאבל על חורבן בית המקדש, לא ידונו אותו על ביטול תורה. למה? הוא היה עסוק במצוות היום. אבלות ירושלים, היה עסוק במצוות היום. אבל אם הוא לא כזה, הוא לא מסוגל כל היום לבכות ולהתאבל על חורבן בית המקדש, שילמד תורה. אבל אם הוא ילמד תורה, הוא ישמח. אז ברור שזה לא משמח אותו כמו שהוא מותר לו לעסוק בכל מקום, אבל עדיין הוא ישמח, שמחה בסיסית יש, גם אם הוא לומד בדברים הרעים. זה שמחה של בדיעבד. עדיף את השמחה הזאת מאשר שמחת היצר הרע כשהוא ילך ויעבור עבירות. לכן ככה נראה ברור לעניות דעתי רבותיי, ויהי רצון שכל ההלכות האלה יהיו רק הלכה ולא הלכה למעשה, בחינת ראש חבל סחר.